זה נחש שנקרא שחור ראש, נחש קטן, חמוד, הוא לא ארסי. איך אני יודע? עכשיו בואו רגע לדבר על איך אנחנו יודעים. אז ככה, יש לנו בארץ כמה סוגי נחשים. ארסי, תת ארסי ולא ארסי. כשרוב הנחשים, יש לנו מעל 40 סוגים, רוב הנחשים הם לא ארסיים, בסדר? יש 9 סוגים שהם ארסיים. מתוכם יש, חלקם הגדול, לא תפגשו בכלל מרכז וצפונה, תפגשו בעיקר באזורים הדרומיים. זאת אומרת שבסופו של דבר, אם אני מסנן את כל המידע הזה, הנחש הארסי הבעייתי, שאותו פוגשים באמת בארץ, במרכז הארץ וצפונה, זה צפה שנמצא קרוב למגורי אדם, והוא ארסי, והוא נמצא מבחינת התפוצה שלו במרחב הזה. אתה מכיר צפעים. אז באמת יש בארץ בשנה כמה מקרי הקשה? המון, כל יום. אלפים? לא, אני רוצה שתגידו מספר. אלפים. 300, יפה. 300 מקרי הקשה. כמה אנשים מתים בארץ מהקשת נחש בשנה? בין 1 ל-2. בין 1 ל-2, וזה הרבה פעמים קורה כתוצאה מתגובה לא נכונה להקשה, פינוי לא בזמן, מקרים מצערים שבהם באמת ההקשה הייתה מאוד קריטית בגלל שההרס היה מאוד מרוכז וזה הקיש בכלי דם מרכזי, מקרים מאוד מאוד ספציפיים. רוב ההקשות, קודם כל 300 זה מעט בשנה, אתם מסכימים איתי, נכון? דבר שני, 1 או 2, 2 מקרי מוות זה באמת קטן. וזה אומר כזה שרוב הנחשים שאנחנו נפגוש ביום יום הם לא ארסיים. דרך אגב, בתקופה הזאת אנחנו פוגשים, אני לא יודע מי בכם פגש, אבל בתקופה הזו כל שנה אנחנו פוגשים, אנחנו אתמול פגשנו בטיול, וגם בפנימיה כל שנה אנחנו פוגשים נחשים בתקופה הזו, כי הם יוצאים, זו התקופה שלהם. ורוב הנחשים הם לא ארסיים. נחש לא ארסי יש לו שיניים, הוא יכול לנשוך. זה לא נעים, זה כואב קצת, אבל זה לא עושה שום דבר, זה נשיכה. בסדר? זה יעשה לכם סימנים, זה קצת יפנצ'ר לכם את האור, אבל זה לא עושה שום דבר. זה לא נעים. למה הוא משתמש בזה? יש לו שיניים גם בזווית שהיא פנימית, כך שכשהוא טורף את הטרף הוא יכול לבלוע אותו ולמשוך אותו בעזרת השיניים. בסדר? בצורה כזאת. הנה, נראה לכם תמונה אפילו. ככה זה נראה כשנחש הזה שנקרא נחש ביצים מושך פנימה את הביצה. זה יכול להיות גם לטאה, זה יכול להיות גם ציפור, זה יכול להיות כל דבר אחר. הוא מושך פנימה בעזרת השיניים, בסדר? יש לו אפשרות גם כיוון יש לו אפשרות כיוון שהלסתות שלו לא מחוברות אלא על ידי איזשהו גיד, הוא יכול לפתוח את הפה שלו לגודל של פי 5 מהקוטר הרגיל של הפה שלו. זה אומר שזה כאילו שאני אבלה כדורסל. זה ההשוואה. זאת אומרת שנחש יכול לבלוע משהו הרבה יותר גדול ממנו באמצעות מנגנון שמאפשר לו לפתוח את הפה ולהכניס אותו. זה לוקח לו הרבה זמן, אבל הוא יכול לעשות את זה. אז אמרנו שיש נחשים לא ארסיים שזה רובם. הזעמנים למיניהם, השלבנים למיניהם, הארבע קו, כל מיני נחשים שהם לא מסוכנים. יש תת ארסי. תת ארסי זה נחש שיש לו אפשרות להזריק ארס, אבל בצורה מאוד מאוד קטנה. קצת. ובגלל זה הוא נחשב תת ארסי, כי זה לא ממש ארס כמו של הארסיים, אלא זה ארס, זה שן בצורת מרזבה, שדרכה יכול לרדת כמה טיפות של ארס. הדבר הזה הוא לא מסוכן מאוד. זה בדרך כלל נחשים שהם גם, נקרא לזה נחשים ידידותיים, וזה יכול להיות קצת כואב, אבל לא יותר מזה. הנחש הארסי לעומת זאת. מי נמנע עם הקבוצה הזאת? תת ארסיים יש סוגים של זעמנים, יש סוגים של, כן, יש סוגים של זעמנים מסוימים, יש זעמן שחור הוא תת ארסי, יש כמה סוגים, חנק משריץ, פטן שחור וכו'. הארסי יש לו את השיניים שאתם מכירים, שהוא יכול באמת להקיש ולהזריק ארס בצורה מיידית, וזה המסוכן שביניהם. רובם יכולים לעשות את זה כלפי קדימה והחוצה, ויש אחד שיכול לעשות את זה גם הצידה, שזה צפה עין גדי. לא תפגשו, שרף עין גדי, סליחה. לא תפגשו אותו כי הוא נמצא רק באזור עין גדי. אז אני אומר שבסוף הסיכוי לפגוש נחש ארסי ושזה מסוכן הוא קטן מאוד. הרוב זה הצפה, ואת הצפה קל מאוד לזהות כי יש לו מטבעות על הגב. מטבעות מחוברות על הגב. צפה יש בכל הארץ, נכון? צפה יש בכל הארץ, אין בדרום. יש צפה מצוי ארץ ישראלי בכל הצפון והמרכז, יש צפה חרמון באזור החרמון, ואין צפה בנגב או במדבר יהודה.
הנה המנגנון שדיברתי עליו, אתם רואים, יש לו פה בלוטת ערס. בלוטת הערס הזו מגיעה לשן שדרכה הוא מזריק את הערס, הנה השן בהגדלה, הערס מוזרק דרך השן החלולה, ובעצם מוזרק לתוך הגוף של האדם או של החיה שהוא פוגע בה. נחש יעדיף לא להקיש, זה בזבוז אנרגיה, זה בזבוז של ערס, אתם לא האוכל שלו. הוא יקיש במקרה שהוא מרגיש סכנה כמובן. אם יש לו סכנה, אז הוא יקיש כהגנה, אבל זה לא המטרה שלו וזה מחליש אותו, והוא צריך לייצר ערס מחדש, הוא צריך לבזבז אנרגיה, כך שבסופו של דבר, מסיכום דבריי אתם מבינים שבסוף נחשים זה בסך הכל חברים. אז בסופו של דבר, מה אני אומר? מי עכשיו? והלאה תיזהרו מנחשים. אבל נחש באמת סובל בעיקר ממוניטין רע, זה מפחיד. זה חיה שמתנהגת בצורה שאנחנו לא צופים אותה, היא מתנהגת בצורה מוזרה. כבר מימי התנ"ך אנחנו יודעים שנחש זה דבר ששופך ראש תשופנו עקב, זאת אומרת שאל תיקח סיכונים, אבל אני מזכיר לכם שאסקלפיוס, אל הרפואה, הסמל שלו זה הנחש על המטה. למה הנחש? כי הנחש הוא גם יכול לשמש ברפואה. אם אני לוקח רעלים שונים בטבע, גם מצמחים וגם מבעלי חיים, ומשתמש בהם בצורה נכונה, אני יכול להפוך אותם לתרופות. ולכן זה לא מפתיע שהאל אסקלפיוס היווני הוא אל שהסמל שלו הוא נחש. כן, אז זה ככה לידע כללי. שווה מאוד להסתכל למטה כשאתם הולכים עכשיו גם למעלה גם למטה, לפעמים אנחנו רואים נחשים וזה מעניין וזה יפה, וגם להיזהר, אבל בסוף הנחשים בעיקר, התכונה העיקרית שלהם זה להרגיש ולהריח. יש להם מה שנקרא איבר יעקובסון. מה זה איבר יעקובסון? את הלשון שהם מוציאים שמפוצלת לשני חלקים, הם יכולים להכניס פנימה, להעלות אותה למעלה לחך, ובאמצעות המידע שהם קולטים באוויר הם יכולים להבין אם יש מולם טורף, אם יש מולם נקבה מיוחמת וכל מיני דברים אחרים. וזה מפוצל כי יש בעצם שני חלקים של המוח שקולטים משני הכיוונים. זאת אומרת, זה ממש צ'יפ, זה ממש צ'יפ שיושב פה. איבר יעקובסון הזה זה לא מיוחד לנחשים, יש אותו גם ליעלים וגם לחיות אחרות, זה גם ללטאות כמובן, זה איבר שקיים אצל רוב הזוחלים. ובאמת כשנחש עומד מולך, קרה לי פעם שהלכתי ביער באוסטרליה, ואוסטרליה אני לא מכיר את הנחשים, שם יש כל מיני, והגעתי, פתאום מולי הגיע נחש, הוא נעמד, הזדקף, זו התנהגות של הרבה מאוד נחשים, לא רק של קוברות, והוציא את הלשון. עמדתי, הסתכלתי עליו, הסתכל עליי, הוצאת לו לשון חזרה? הריח אותי, הרחתי אותו, הוא ראה, אמר זה מנתניה, לא מתעסק איתו. לא, הוא הריח, הוא ראה, הוריד את הראש והלך הצידה. בקוסטה ריקה הנחשים על העצים, אתה הולך בלילה ופתאום אתה רואה יש לך על הענף נחש. זה לא יאומן. כן, אז באמת בסופו של דבר צריך לזכור שהם גם מריחים וגם מרגישים את התנודות של הקרקע, כך שאם אנחנו מתקרבים, בדרך כלל הנחשים יסורו מהדרך, הם לא יסכנו. כך שהסיכוי למפגש עם נחש הוא קטן, אבל כשאנחנו פוגשים נחש, ליפז, אולי נגיד גם מה לעשות, כי זה גם יכול להיות רלוונטי, לא? לא להיכנס לפאניקה. זה חשוב מאוד. הנה, אבל ליפז. הנחש מקיש לקבל את הגפה. בדרך כלל זה בגפיים, ברגליים, בידיים. לא לזוז, פשוט לפנות כמה שיותר מהר, לא למצוץ ערס, לא להרטיב. אבל רצוי לשים קרח אם יש. זה לא עוזר, הקרח עוזר רק להאט את כל הפעילות. לא, הוא לא עוזר להאט את הפעילות מכיוון שיש דרכים שונות, חלק זה דרך בלוטות הלימפה, חלק זה דרך מחזור הדם, אז הקרח לא עוזר, הקרח פשוט מקהה את הכאב. זה הכל.